פרק למד. דברי אגור בן יקה המסע, נאום הגבר לאיתיאל, לאיתיאל ואוכל. כי בער אנוכי מאיש, ולא בינת אדם לי, ולא למדתי חוכמה, ודעת קדושים אדע. מי עלה שמיים וירד? מי אסף רוח בחופניו? מי צרר מים בשמלה? מי הקים כל אפסי ארץ? מה שמו ומה שם בנו כי תדע? כל אמרת אלוה צרופה, מגן הוא לחוסים בו. אל תוסף על דבריו, פן יוכיח בך ונכזבת. שתיים שאלתי מאיתך, אל תמנע ממני בטרם אמות. שב ודבר כזב הרחק ממני. רש ועושר אל תיתן לי, הטריפני לחם חוקי. בין אסבע וכיחשתי, ואמרתי מי אדוני, ופן איברש וגנבתי, ותפסתי שם אלוהי. אל תלשן עבד אל אדוניו, פן יקללך ואשמת. דור אביו יקלל, ואת אמו לא יברך. דור טהור בעיניו, ומצואתו לא רוחץ. דור מר רמו עיניו, ועפעפיו ינשאו. דור חרבות שיניו, ומאכלות מטלעותיו. לאכול עניים מארץ, ואביונים מאדם. לעלוקה שתי בנות, הב הב, שלוש הנה לא תסבענה, ארבע לא אמרו הון. שאול ועוצר רחם, ארץ לא סבעה מים, ואש לא אמרה הון. עין תלעג לאב, ותבוז לקהת אם. יקרוה עורבי נחל, ויוכלוה בני נשר. שלושה המה נפלאו ממני, וארבעה לא ידעתים. דרך הנשר בשמיים, דרך נחש עלי צור, דרך אונייה ולב ים, ודרך גבר בעלמה. כן דרך אישה מנאפת, אכלה ומחתה פיה, ואמרה, לא פעלתי אבן. תחת שלוש רגזה ארץ, ותחת ארבע לא תוכל שאת. תחת עבד כי ימלוך, ונבל כי יסבע לחם. תחת שנואה כי תיבעל, ושפחה כי תירש גבירתה. ארבעה הם כתמני ארץ, והמה חכמים מחוכמים. הנמלים עם לא עז, ויחינו וקיץ לחמם. שפנים עם לא עצום, וישימו וסלע ביתם. מלך אין לה הרבה, ויצא חוצץ כולו. סממית בידיים תטפס, והיא בהכלה מלך. שלושה המה מתי וצעד, וארבעה מתי ולחת. ליש גיבור בבהמה, ולא ישוב מפני חול. זרזיר מותניים או תיש, ומלך אלקום עמו. אם נבלת והתנשא, ואם זמות יד לפה, כי מיץ חלב יוציא חמאה, ומיץ אף יוציא דם, ומיץ אפיים יוציא ריב.